ממלכת דורליה, כתבה ריקי זקן. בכוכב לכת רחוק משלנו יש ממלכה קסומה, ממלכת דורליה. אין שם מבוגרים, זו ממלכת נצח. לנצח נשארים ילדים. זהו כוכב צבעוני במיוחד, אליו רוצה להגיע כל אחד. בזמן האחרון התגלתה בעיה. בזמן האחרון כולם עייפים בממלכת דורליה, עייפים נורא. הוחלט שעל כולם ללכת לכוכב מנוחה. אף אחד לא הבין, אף אחד לא שמע. כוכב מנוחה? היכן הוא נמצא? כיצד מגיעים לשם? שבוע התרוצצו כולם, חיפשו אחר כוכב מנוחה. דילגו בשמיים מענן לענן, חיפשו ליד הים. אולי הכוכב בתוך קונכייה, אולי בתוך אונייה, אולי בתוך מחילה, או בתוך גזע של עץ. חלף שבוע ועוד שבוע, והבעיה נותרה. כולם עייפים בממלכת דורליה, עייפים נורא. תרים אחר כוכב מנוחה. יום אחד דורליה חשכה. אין אור בחוץ, אין אור בפנים, כולם הסתגרו בבתים, שכבו במיטה, ישרו רגליים ועצמו עיניים. עד שתיגמר החשיכה, וחלומם אותם לקח אל כוכב מנוחה. למחרת השמש זרחה, ובממלכת דורליה מסיבה נערכה. החליטו כולם באופן קבוע, אחת לשבוע, לבקר בשמחה בכוכב מנוחה. ובממלכת דורליה נפטרה הבעיה.